פעם אני רוצה לדבר ולהראות מסורי סילקי מתקפלים, פוקט בוי מגיעים, שלושה דגמים, אחד אדום, שיניים גדולות, אחד צהוב, שיניים קטנות, ושיניים בינוניות. שוב, לפי סוג העץ, רכות העץ או היובש של העץ. כלים מגיעים בתוך נדן, מתפס לחגורה. זה לא רק מוצר תצוגה, זה גם יכול לשמש כנדן בשטח. דבר ראשון, במידה ורכשתי מסור פוקט בוי עם להב גדול או בינוני, ואני רוצה עכשיו לעבוד עם להב לעץ יבש, לא חייב לרכוש עוד פוקט בוי, אני יכול לרכוש רק להב. החלפה של הלהב נעשית מאוד בקלות, מפתח 10 אגורות, פותח את הלהב ומחליף אותו. זה הכל. ככה שאנחנו יכולים בקלות לעבור ממסור למסור, לחסוך לנו כסף להשתמש במסור אחד עם שניים או שלושה להבים שונים. גם ההידוק חזרה, מפתח 10 אגורות. כמה יתרונות של הפוקט בוי. אחד, שהוא מאוד גמיש כמו כל המסורים של סילקי, עם חיסום רק בקצוות. המסור עצמו כולו עשוי ממתכת ויש לו רק ציפוי של גומי, כדי שתהיה לנו אחיזה נעימה, חזקה ולא מחליקה ברטיבות. מצב נוסף שיש למסור הוא בצורה הזו, כשאנחנו רוצים לעבוד בגובה נמוך או להבדיל גבוה, הרבה פעמים נוח לנו שלא ניתקל בענף עצמו, כמו פה, שוב, כמה משיכות ואנחנו מסיימים, מקפלים כלי קטן, פשוט, אבל מאוד איכותי. מתכת, לא מפלסטיק, לא נשבר, שווה לכל חקלאי להחזיק אחד כזה בכיס.